אנחנו קופצים לרגע, אנחנו מדברים פה כל כך הרבה על חיסונים, בוא נקפוץ רגע אל השטח. היום הודיעו במדה על מבצע חיסונים שיוצא החוצה עליכם אל הקניונים. שלום לי, שני דניאלס מנהל את המבצע הזה. שידור חי עכשיו. את באוויר, באוויר. שלום, ערב טוב. כן, שלום. איפה את נמצאת ומה בדיוק אתם עושים שם? שלום. אנחנו נמצאים פה בקניון האלון, במתחם חיסונים של מדה. אנחנו התחלנו היום פה בפרויקט של חיסון בקניונים, ואנחנו כרגע נמצאים פה, את רואה, בתוך מתחם, מחוץ לשער ברק בקניון האלון, ומגיעים פה אנשים להתחסן, גם ילדים, גם מבוגרים, ואנחנו פה מחכים להם. רק נבהיר, אפשר להגיע מכל קופות החולים, לא צריך שום דבר, לא תורים, אלה לא הימים שבילינו מול האתר אינטרנט וניסינו לתפוס תור, פתוח לכולם. פתוח לכולם, כל קופות החולים, כל מי שרוצה להתחסן ומגיע כאן לאזור יכול להגיע ולהתחסן. יש אולי טיפה תור של ממש 2-3 דקות בחוץ, לפעמים עיכובים קטנים, אבל סך הכל המקום פנוי וצוותי מדע פה מחכים לכולם. חיסונים בקניונים. שני דניאלס, תודה רבה. תודה.